שלום חברים, אנחנו פה בעוד סרטון, ובסרטון של היום אנחנו באתגר של לקחת לוט רק מהכספת פועלים. למה לקחתי רובה, פשוט הרובה כאילו, אתם יודעים, כאילו, אני לא יכול להרוג את הבוס עם פיקקס. פשוט לקחתי את הרובה, אבל אל תדאגו, אני אזרוק את כל הלוט. הנה, הרגתי אותו. עכשיו אני חייב לוט. בואו ניקח את הלוט בשביל להרוג את הבוס. בואו נלך לשם, נראה מה יש שם. זה כלום. כלום, אין שם כלום. משם. אבל תזכרו, שימו סאב ולייק, וזה ממש, תרשמו לערוץ, זה ממש יעזור לי. אם אתם שואלים למה היה לי לאגים, אני באינטרנט של אות. הנה, אני חייב להתחיל כבר להרוג את הבוס, הוא זה חזק יותר ממה שחשבתי. עכשיו בואו נתחבא להם פה, הם רואים, אז יאללה, בואו נתחבא לבוט. עכשיו בואו נהרוג אותו. עכשיו נעמוד לפגוע לו בראש, בום בום בום. זהו, יאללה, הרגנו אותו. הרגנו את הבוס, חברים. אפשר לי לקחת את המיניגן, כי זה מהבוס. תכלס. יאללה, בואו. ואת השלדים, כי זה גם מהבוס. יאללה, בואו ניקח תיבות. ובאמת סקארד זה כבר התחלה טובה. ראפלר בסדר, אבל אני לא אקח את זה עכשיו. RPG בסדר. סנייפר לא. אני לא אקח פה סנייפר. מקווה שיצא לי פעם. ממש מקווה שיצא לי פעם. אוי, לא יצא לי פעם. טוב, אבל יצא לי SMG. חברים, תקשיבו, תרשמו, תשימו מנוי אם אתם נהנים מהסרטון לבינתיים, ותרשמו בתגובות השטג כספת, ואני אסמן לכם בלב. אני שונא את הערים האלו, אבל בסדר, זה מחליק. אז יאללה, בוא נעלה. זה באסה שאני יכול לקחת את המין ולשמור אותו. כן חברים, אני פה בינתיים עושה את הגרפלר. תקשיבו, לא העליתי סרטונים מלא זמן, כי כאילו העליתי בטיק טוק, ואתם רוצים לשים לי עוקב ולייק, אז ישבו עם לי אף בטיק טוק. הנה הוא. הרגתי אותו, זה קל, הוא הבוט. עכשיו בואו נמשיך. המיניגן הזה שבור. עכשיו בואו נתקדם קצת עם הגרפלר, נגמר לי הגרפלר, איזה באסה. יש פה יריות, הנה הוא. הנה 28 קרק. 21 ועוד 21 קרק. אם אני הולך להרוג אותו. בואו נראה. עכשיו אני ארסס אותו, נראה לי עם המיני ואחר אני ארסס אותו. הנה, אני הולך כשאני להרוג אותו, הוא קרק.
מת. תראו את האדיטים יש לי אם אתם רוצים. זה האדיטים שלי, תרשמו לי בתגובות אם יש לי אדיטים טובים. נו, זה באסה שהוא יכול לקחת את זה. יאללה. כן, בוא נלך עכשיו עם הריפט, כן. עכשיו בואו נראה איפה יש לי ללכת. אני רוצה ללכת למקום של יריות. בואו נראה איפה יש יריות. בטוח פה יש יריות במקום הזה? לא, הנה, פה יש יריות. כן, אני יכול גם ככה להרוג אותו תוך שנייה. הנה הוא. הנה הוא. הנה, רק מת. הרגתי אותו. הרגתי אותו, יופי. אוף, איזה באסה שלא יכול... איזה באסה שלא יכול לתלות. זה האדיטים שלי. בואו נתקדם קצת. באסה של גרפלר. בינתיים בואו נתקדם. חברים, אני חוזר בגדול ביוטיוב, רק אומר חברים, אז מי שרוצה לצפות בסרטונים שלי או לשים לי מנוי ולייק, אז הוא מוזמן לעשות את זה. בואו נחצוף פה את האבן. יופי, תמנו אותו, את האבן. העץ הזה הפריע לי. בוא נחצוף את האבן גם הזאת, למה לא? האדיטים שלי, אני אראה לכם עוד הפעם. פה יצא לי כבר פשלה. כן חברים שלנו, זה היה הסרטון של היום של אתגר שאני יכול לקחת רק לוט מהכספת, אז יאללה ביי.